שלום ילדים אהובים, מה שלומכם? היום נכין יחד סרגל רגשות, שיעזור לנו לזהות ולמדוד את עוצמת הרגש שאנו מרגישים, כשאנחנו שומעים אזעקה ונכנסים למרחב המוגן. לפעמים כשיש אזעקה אנחנו מרגישים פחד, אבל הפחד לא תמיד אותו הדבר. לפעמים הוא קטן ואנחנו מרגישים רגועים יחסית, ולפעמים הוא גדול ואנחנו מרגישים ממש מפוחדים. וזה ממש בסדר, כל אחד מרגיש אחרת, וכל הרגשות שלנו חשובים ונכונים. והיום ניצור יחד מד רגשות, שיעזור לנו לסמן את עוצמת הרגש שלנו בזמן אזעקה. אז מה אנחנו צריכים? קרטון, טוש, מספריים, צבעים או טושים, מהדק או נייר דבק. נגזור מלבן רחב ומלבן נוסף צר יותר מהקרטון, כך כמו בתמונה. את המלבן הרחב נקשט סביב, ואת המלבן הצר נצבע את כולו. נכתוב את הספרות מ-1 עד 10 על המלבן הרחב. ניצור לולאה מהמלבן הצר, נהדק או נדביק לחיבור. נשחיל את הלולאה על הסרגל, ועכשיו אנחנו יכולים למדוד את עוצמת הרגש, להזיז את הלולאה מ-1 עד 10, כאשר 10 מסמל פחד גדול מאוד ו1 מסמל פחד קטן. נמקם את הלולאה במספר המתאים בזמן שאנחנו שומעים אזעקה, ועכשיו אחרי שמדדנו נבצע במרחב המוגן כמה פעולות שעוזרות לנו להירגע ולהרגיש טוב יותר, כמו למשל לתת חיבוק לאמא או לאבא למשך 45 שניות לפחות. אפשר לרקוד, לנער ידיים ורגליים וכך לשחרר את הגוף. אפשר גם לנשום עמוק בשיטת הפרח נר. יד אחת היא עם פרח, יד שנייה עם נר, ואז אנחנו מריחים את הפרח וכך שואפים אוויר ומכבים את הנר ונושפים. או שאנחנו מחבקים את עצמנו בחיבוק פרפר וטופחים על הכתפיים. עכשיו חברים, מעניין באיזו עוצמה אתם מרגישים את הפחד. איך אתם מרגישים? סמנו בסרגל לפני שאתם יוצאים מהמרחב המוגן. וכמובן, צרו לעצמכם עכשיו סרגל רגשות אישי שילווה אתכם בעת הכניסה למרחב המוגן. בהצלחה.